יש את משחקי הקלפים הטובים ביותר. מקום חמישי, יניב. קודם כל, זה שם גאוני. רק בגלל זה מגיע לו מקום של כבוד ברשימה הזאת. אני זוכר לפני איזה 15 שנה, שפתאום מישהו הגיע ואמר, חבר'ה, אני יודע שיש יניב, אבל בתוך המשחק הזה יש גם אסף. בהתחלה לא היה אסף. זה שדרג לנו את הלילות הארוכים בפנימיה, חבל על הזמן. מעבר לזה, למרות הפשטות, שזה יתרון, יש בו גם אסטרטגיה רצינית למי שמעמיק, ופאנ פקט, הסברה היא שהוא בכלל הגיע באמצעות מטיילים ישראלים שראו את המשחק הזה בנפאל. במקום רביעי, דפיקות. ואני מדבר על המשחק קלפים, כן? רק מדגיש. הוא במקום הרביעי כי הוא מצריך זריזות, ריכוז פסיכי, זיכרון טוב ואפס טקטיקה. ותכלס, אין הרבה משחקים שלא מצריכים תכנון והם כאלה טובים. נגיד כמו מלחמה. כן? זה סתם, זה משעמם. מי יותר גבוה, הנה ניצחתי, שעמו מוות. כן? זה משחק שלא מצריך תכנון והוא כיף חבל על הזמן. מקום שלישי, דורק. זה משחק קלפים רוסי, שלפי מה שאני יודע, מותר לרמות בו, ואם אתם לא מכירים, זה הזמן לחדש קשרים עם חברים מאזור ברית המועצות לשעבר. יש במשחק הזה תקיפה, הגנה, טקטיקה, מחשבה, ובעיקר אפשר לשחק אותו שעות ברצף. זכור לי זה לילה אחד בתיכון, ששיחקנו כל הלילה דורק, והיה לנו בקבוק אבסולוט, לא משנה. מקום שני, אסול, או פרזידנט. לא צריך לפרט, נכון? זה משחק מושלם. אני רק צריך לציין ממש נקודה אחת שמושלמת בו מאוד מאוד מאוד, אף פעם לא מאבדים תקווה. ותמיד האסול יכול לעשות קאמבק. זה מדהים. ופאנ פקט, יש משחק וייטנאמי מאוד דומה בשם טינלנד, בקושי אנשים מכירים אותו, והוא שדרוג חבל על הזמן. רגע, לפני המקום הראשון, הנה 3 משחקים שבהחלט ראויים למקום של כבוד. בלק ג'ק, שלא נכנס, כי יש בו יותר מדי מזל ומעט מדי צד חברתי. רמי, כי הוא כיף פעם בשנה ביום כיפור. וספיד, סתם כי גדלתי על זה. ובמקום הראשון, ובטח כבר ניחשתם, פוקר. אני אמנם חסיד של טקסס הולדם ומשחק בעיקר טורנירים, אבל האמת שהכל זורם פה. קש, או 4 או 105, לא, מה שאתם רוצים. פוקר זה משחק כזה כיף, זה משחק הקלפים הכי טוב בעולם. יש שילוב מושלם בין מזל, בין יכולת, בין אסטרטגיה וטקטיקה, לחץ, מקצועיות, תיאוריה, הכל. אפילו הממד ההימורי שיש בו משדרג את האירוע, ואני כמובן לא ממעיט מהסכנה הגדולה שיש בדבר הזה. מה שתעשו, תעשו בשכל ותעשו בבגרות. אבל אין על פוקר. בכל אופן, זה היה הדירוג שלי של משחקי הקלפים. כיף לי לדרג. ספרו לי מה עוד בא לכם, ואני אדרג.